אז אנחנו צריכים שקט. יש לנו הרבה חגים במשך השנה. יש חג פורים ויש גם חג ראש השנה. ויש את חג החנוכה שקוראים לו גם חג האורים. ויש לנו את חג הפסח ויש יום הולדת למדינה וזה יום העצמאות. ויש את חג השבועות ויש את חג האילנות. המון חגים, ממש המון שיש בהם גם חופשים וזה מאוד נעים לכל ילדים שמחים. ובין כל החגים האלה יש חג אחד כולו שמחה וזהו יום המשפחה. המשפחה שלי כל הימים יש רגעים פחות טובים ויש רגעים שהם נעים. חשבו לילה תור יום אחד, התבוננה אחד בשני בקמחה. בכך נביא ישמח מאוד על שיש לי משפחה. אני רוצה להגיד תודה לאמא על מה שאת עושה. על סיפור שסיפרתי על החלק הבית ועל המיטה החמה. אני רוצה לומר תודה לאבא על מה שאתה עושה. על המשחק בכדור ששיחקנו ביחד ועל טיול ארוך ועל מה שאתה. אני רוצה לומר תודה לסבתא שלי על הסוודר של תודה, על ששכחי בלילה בשינה. על ששמע אותי שהייתי עצובה. אני רוצה לומר לה שאני אוהבת אותה. ולסבא שלי שמספר לי סיפורים ממש חיים. חבר שלי גיבור וחזק. והוא ואני ממציאים משחק. רציתי להגיד לו שאני אוהב אותו. וגם לאח שלי שמעצבן אותי מאוד ובא לי להיות לבד ולא לראות אותו. רציתי להגיד לו שאני אוהב אבא תמיד מלמד
משה, רגע. כרית, רגע, שכחנו כרית. רגע. האשכניה כבר בורחת, צריך לקום מהר, אחרת לבית הספר נלך. לא, אמא, עוד קצת, עוד איזה, אמא בחיי. לא ולא. אמא, אני לא רוצה לדבר. אין לי להישאר בבית היום. אמא. לא ולא. אמא, אני מרגישה בתור חולת בבית, אני רוצה להישאר בבית. קומו מיד, נמאס לי. כל בוקר אותו הדבר. אני לא יכולה יותר. לא, אמא. אני הולכת לישון. נמאס לי. אבא צריך להגיע. ואני עוסקת על כולנו ישנים. מה, לא אהבת אותנו? לא חושבת ספר? את ישנה? טוב, זה רעיון. אני חוזר לישון.
השבוע של יש, אני הגעתי לשנה, אף אחד איננו, עכשיו אני הולכת לראות אותה. תראי לי את השלט, אני רוצה להעביר לפינס ותר. נראה לה? בטח נראה לי, לא בא לי על האוכל שלה. יאללה, תעבירו לבובספוג. נראה לך שום בובספוג, אנחנו רואות משהו אחר. לא, בובספוג. תביאו לי את השלט, מצוין. לכו להתקלח ולישון. עכשיו אני יכולה לראות את הבליץ שאני מחכה לה מהבוקר. אני מתבקרת. למה כל אלה בדים כמו שעון? אמא מכריחה אותי ללכת בשמאל ולישון ולא לראות את כל הכתבים. אני לא רוצה לישון, לא רוצה לישון, לא רוצה לישון בכלל. אני לא רוצה לישון, לא רוצה לישון, לא רוצה לישון בכלל. אם באמת יש תוכניות למבוגרים, אז למה הם רואים את טלפלא? איך להם מותר לראות סרטים מצוירים? אני שמח להיות כאלה, רוצה לראות מקמילה. למה כל ערב בדיוק בשעון? אמא מכריחה אותי ללכת בשמונה לישון ולא לראות את כל התוכניות. אני לא רוצה לישון, לא רוצה לישון, לא רוצה לישון בכלל. אני לא רוצה לישון, לא רוצה לישון, לא רוצה לישון בכלל. זה לא חוכמה לומר אתה עוד ילד קטן כדי שלא תקבל בין הרגליים, אבל שהם רוצים שישמור להם אתה צריך תינוק, הם מוסיפים לי עוד שנתיים, אותי זה תשגע. למה כל ערב בדיוק בשעון? אמא מכריחה אותי ללכת בשמונה לישון ולא לראות את כל התוכניות. אני לא רוצה לישון, לא רוצה לישון, לא רוצה לישון בכלל. אני לא רוצה לישון, לא רוצה לישון, לא רוצה לישון בכלל. אני לא רוצה לישון, לא רוצה לישון, לא רוצה לישון בכלל. אני לא רוצה לישון, לא רוצה לישון, לא רוצה לישון בכלל. אבא עודד, והוא כל סבבה, אמא אולי תאכלו משהו, תשתו, כן, יכולים לצפות אותם בגינה, הוא בא לתפוס איזה פעם. כל רע. בסדר? תפקיד. כולם חושבים שהפרחים מאוד יפים, אני יודעת שכולם משנים, יש יפים ויש כאלה שפחות. יש גם קוטים חזקים, בגינה יפה יש קוטים, אבל אם לא שמים לב הם נזכרים. אני כאילו בגינה, אבל צמחתי ממש בצד, ולהגיד את האמת, זה לא נעים ולא נחמד, רוצה להיות עם כולם. אבל זה כיף בסך הכל לצמוח יחד, אני מגרש את העצבות וגם את הפחד. וכמו הפרחים הפורחים בהנאה, כך גם אנחנו יופי של גינה. ויחד עם בטטה, הלכו להיות לבד. עכשיו בשם